הוא עוד שומע את הקצב מהמכונה הגדולה, הוא יודע עוד מעט הם יצאו להפסקה הקצרה, והם יגידו לו שלום, אבל הוא כבר לא שייך, זה ברור. מהרדיו בקיוסק הוא עוד שומע את השירים מפסטיבל שהיה בערד. כשעובדים זה נעים ואפשר עם זה לשיר, אבל עכשיו לא מעניין אף אחד. בוועד אומרים לו שלא יתייאש, וזה לא יעבור בקלות, אבל הוא כבר שמע את זה במרץ האחרון, ונמאס לו מאוד יום של שוטטות. מימין עומד אחד שנראה די מוכר, ופותר בסיבוב לפניו. ועד אומרים לו אותו הדבר, שמנסים אבל יבין את המצב. ההוא מסתכל ושלנו נזכר במה שהוא אז האמין, שאין ברירה וצריך לקצץ. עכשיו הוא מוכן לאכול את המילים. Yeah.